תודה רבה. אנחנו עם המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. הערב בחדשות 20. לקראת נרמול יחסים עם סודן, בכירים ישראלים ביקרו בחרטום. מחאת בעלי העסקים נמשכת. הערב הפגנת ענק בכיכר רבין. המאבק בנגיף הקורונה. בתי החולים בישראל מצמצמים את המחלקות. מיד רעיון עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. באירופה, הגל השני של הנגיף מכה בעוצמה. הבחירות לנשיאות ארצות הברית, לפנות בוקר העימות השני בין טראמפ לביידן. וגם, שיתופי הפעולה הכלכליים שמקרבים בין הישראלים לפלסטינים ביהודה ושומרון. שוב שלום וערב טוב לכם. אז האם ישראל בדרך לנורמליזציה עם סודן? בכירים ישראלים שביקרו אתמול בחרטום מעריכים שישראל וסודן ינרמלו יחסים כבר בימים הקרובים וישימו סוף לשנים של עוינות. אריאל כהנא, הכתב המדיני של ישראל היום, נמצא איתנו על קו הטלפון. שלום וערב טוב. שלום, שלום איתה, לך ולצופים. כן, נראה שזה עומד לקרות. בואי נגיד לפי כל מה שאני יודע, ב-48 גג של 72 שעות הקרובות תהיה הכרזה של סודן, של ראש המועצה הזמנית שם, שהם מכירים בישראל ומתכוונים לנרמל את הקשרים עם ישראל. זה מה שאני שומע, וזה אכן תוצאות של הביקור שהזכרת קודם, שנערך אתמול בחרטום, מטוס ישראלי שיצא ישירות מנתב"ג לסודן, שעה שם כמה שעות וחזר. וממה שאני מבין בשיחה הזאת, בעצם נסגרו הפרטים האחרונים, וניתנה הסכמה האחרונה ששתי המדינות האלה יכירו אחת בשנייה. כשראינו באמת לאורך כל השבוע את התמריצים שחילק הנשיא טראמפ לסודן במטרה להשיג הסכם שלום, אז האם באמת נראה את הדבר הזה קורה לפי הערכות כבר בימים הקרובים? אז כן, אני חושב שלפי מה שאני יודע, ב-48 גג 72 שעות הקרובות, תראי, אני חושב ששווה ללכת טיפה אחורה ליטל ולזכור שסודן בחרטום, נמלך אמורה עד 1967, זה המקום שבו הוכרזו שלושת הלאבים המפורסמים, לא לנורמליזציה ולא לקשר עם ישראל וכולי. ברבות השנים סודן הפכה להיות מדינה פרו-איראנית, והאיראנים פשוט חגגו שם, אני מדבר על העשור הראשון של שנות ה-2000, ממש שלוחה איראנית, כולל הפצצות של חיל האוויר שלנו בסודן כדי לעצור את שלוחי הנשק. אבל בשנים האחרונות המדינה הזאת עוברת מהפך יותר מערבית, יותר דמוקרטית. אגב, נזכיר, זאת המדינה שבסוף שנות ה-90 שיתפה פעולה עם בין לאדן, עם אל-קאידה. נכון מאוד, בדיוק כל איסלאמי הקיצונים של האיסלאם והטרוריסטים הגיעו לשם. בדיוק, ולכן המהפך שהם עוברים, אני אומר את זה בהמשך למה שאמרת על הקשר שלהם עם האמריקאים, חלק באמת מתהליך ההתפייסות הוא על הפיגועים של אל-קאידה עשו שם, והם עכשיו משלמים פיצויים לאמריקאים. זאת אומרת, זאת מדינה שהיא משנה כיוון לא רק מולנו אלא בכלל, וזה באמת תהליך מרתק, ובעזרת השם, שוב, בימים הקרובים, גם איתם יהיה לנו קשר, מעגל השלום מתרחב. כן, כשזה בהחלט מרגש, ויש קולות גם, אריאל, שאומרים שאיחוד האמירויות הייתה מעורבת במסע ומתן הזה, נכון? אני מודה שלא שמעתי נקודתית על זה. תראי, גם הקשר עם סודן לפני כבר כמעט שנה, נתניהו פגש את ראש המועצה שלהם שם באוגנדה, וזה עוד היה לפני שהוכרז הקשר עם איחוד האמירויות. אני כן יודע שהאמירויות הם שחקן אזורי, הם לא רק נסיכות מפרצית קטנה, הם שחקן מזרח תיכוני משפיע עם הרבה כסף והרבה יכולות. לא שמעתי ספציפית על הסודן, אבל אני לא אתפלא אם הם היו מעורבים גם שם. כמובן שכמו שהזכרנו, מי שנותנים חסות לכל התהליך הזה, גם מול סודן, אלה האמריקאים, הממשל של דונלד טראמפ. כן, אז כנראה שטקס במדשאות הבית הלבן לא נראה בזמן הקרוב לאור הלוז הצפוף של הבחירות לנשיאות, אבל אולי הכרזה עוד איזשהו הישג לנשיא לקראת הבחירות שם, ככל הנראה, תגיע בימים הקרובים. נקווה. נכון. אריאל כהנא, הכתב המדיני של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. תודה לך, להתראות.
ממשיכים עכשיו עם העניינים הפוליטיים ועוברים לך לביטון רוזן. כתבנו, המשבר הקואליציוני נמשך, שוב איומים גם מצד כחול לבן, גם מצד הליכוד על הליכה לבחירות. כן, אז באמת המשחק הזה בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד, שחשוב לציין, נמאס כבר על הציבור הישראלי, ממשיך. אני רק מזכיר שהשבוע אפילו רק אצלנו פה במשדר המרכזי, גם ברעיון של איציק שמולי וגם מיקי זוהר, שניהם כבר אמרו שייתכן שהממשלה תתפרק אפילו עוד לפני בעצם המועד החוקי בו היא אמורה להתפרק ב-23 לדצמבר. והיום אנחנו יכולים לדווח שלא רק בקואליציה כבר מבינים שהולכים לבחירות, היום מטעמו או מטעמה של מפלגת ימינה ובנט שלחו אס-אמסים עם ציטוט של לימור לבנת, חושבת שנפתלי בנט מתאים להיות ראש הממשלה, מה דעתך על הדברים הללו? אז גם שם כנראה כבר מריחים את הבחירות שמתקרבות. לפי מה שאנחנו מבינים, לפחות במפלגת הליכוד, מבינים שברגע שתהיה איזושהי התייצבות במדינה, בכל הקשור למשבר הקורונה, זה כנראה יהיה המועד הנכון ללכת לבחירות. ברור לכולם שאם זה יקרה כבר בדצמבר, זה יכול להגיע. ודווקא דיווח מעניין ממפלגת כחול לבן, אנחנו יכולים ככה לבשר, ששם שוקלים בעצם להציב אולטימטום ולהגיד לנתניהו, אנחנו לא מחכים עד דצמבר, אנחנו כבר עכשיו נותנים לך או שבוע או שבועיים, שזה ככה מתחבר לאמירות של הפוליטיקאים, במידה ואתה לא מעביר ביחד איתנו את התקציב גם ל-2021, אזי אנחנו כנראה, הדבר היחיד שהם יכולים באמת להיים בו, נקדם חקיקה כנגדך. גם המהלך הזה אין לו כל כך התכנות פוליטית, משום שהאוזר והנדל כבר הצהירו לא אחת שהם לא ייתנו יד לכל מה שקשור בחקיקה פרסונלית. כן, וכל הדבר הזה באמצע הקרס של משבר הקורונה. לביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. פרופסור רוני גמזו אומר הבוקר כי ביום ראשון קבינט הקורונה יצטרך להכריע בעניין פתיחת מערכת החינוך, ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליאל. אז מה באמת קורה עם החזרה ללימודים? בעצם התאריך יעד שאליו מדברים ומתכוונים אותו המערכות כעת הוא הראשון בנובמבר, שזה התאריך שבו יתחילו הלימודים, רק שלא ברור באיזה מתווה זה יעשה, כיצד יבהירו את חזרתם בשלב הראשון של תלמידי כיתות א' עד ד', באופן כזה שהם באמת ישמרו על קפסולות, ולא, האירוע הזה לא יביא להגדלה בהיקפי התחלואה. יש שורה ארוכה מאוד של תנאים שבמערכת הבריאות דורשים, גם יוזמות מקומיות כמו בעיריית תל אביב ובני ברק, שמציעים כל מיני רעיונות יצירתיים ומקוריים. אין ספק שהאירוע הזה יעלה הרבה כסף למערכת הבריאות, החינוך, ולכן גם יש פה עניין תקציבי. בכל מקרה, יום ראשון הקרוב, זה היום שבו ידונו במתווים השונים, כאשר התאריך שאפשר לפחות לקוות שהילדים שלנו יוכלו לחזור לבתי הספר, א' עד ד', הראשון בנובמבר. הראשון בנובמבר, ובינתיים אנחנו רואים, אחרי שהייתה סוג של אופטימיות במגזר הערבי, נתונים שמעידים על עלייה בתחלואה במגזר. כן, אנחנו רואים בשבוע האחרון, כבר מסכמים שבוע, יום חמישי, רואים ירידות חדות ברמה הארצית, כולל במספר הנפטרים, הוא ירד ב-23%, כך לפי פרופסור רן סגל ממכון ויצמן. הירידה הכי חדה הייתה לי במגזר החרדי, כולל בחולים קשים, הם ירדו ב-50% בשבוע האחרון, אבל במגזר הערבי, וזה מדאיג, כמעט ונפסקה הירידה במאומתים, גם פחתו הבדיקות, אז ייתכן מאוד ושם מתחילה עלייה, כאשר אנחנו כבר רואים 10 יישובים עם מקדם הדבקה מעל 1, שזה כבר מאוד גבוה יחסית, 18 מתוך 23 יישובים עם אחוז הבדיקות החיוביות הגבוה ביותר מהמגזר הערבי. המשמעות שכך היא שיש מעל בדיקות לנפש, תיתכן מאוד תחלואה חבויה שמפססים, ומכאן גם אנחנו נראה מספר חולים קשים בעוד כשבוע. זה אזור מאוד מאוד משמעותי, צריך עכשיו לבדוק לפני שנפסס אותו. כן, נקווה שלא נראה שוב את העליות המדאיגות האלה כמו אחרי הסגר הראשון, אבל בינתיים לצד העלייה הזו, בחלק מבתי החולים החלו לצמצם מחלקות קורונה בשל הירידה בתחלואה. כן, אחרי חודשים ארוכים מאוד מאוד, מאז יוני, שצוותי הרפואה עובדים ונשפך להם המנוע, סליחה על הביטוי, אבל זו ההגדרה כבר עייפים מאוד. לאט לאט עוד ועוד בתי חולים מצמצמים את פעילות מחלקות הקורונה, מאפשרים למחלקות הפנימיות הרגילות להיפתח, ובעיקר, אולי הדבר החשוב ביותר, וגם בינינו המרגש ביותר, לתת לצוותים הרפואיים שבאמת עבדו מאוד מאוד קשה בחודשים האחרונים, לצאת לקצת הפוגה ולנוח לפני תחלואת החורף, שהיא מאוד מאוד מדאיגה, ומן הסתם הם יאלצו שם והתרשו שם
שם לכוחות מחודשים. כן, כשבזמן שיצאנו שומרים על אופטימיות באירופה, בינתיים המצב מחריף, מעל למיליון חולים מאומתים בספרד, גם באיטליה ובהולנד נשברים שיאים. כן, בעיקר במרכז היבשת אנחנו רואים את הגל השני של הקורונה שממשיך להקות ואולי אפילו בצורה יותר גדולה וגדולה מתפשט. גרמניה מדווחת על סין נדבקים יומי ומפרסמת אזהרת מסע לאוסטריה, שוויץ ופולין, שגם שם מתמודדות עם התפרצות חמורה. בכלל, החורף באירופה כבר התחיל ואנחנו רואים כיצד הוא בא לידי ביטוי וכיצד יש עלייה ועוד ועוד נדבקים, אלפי נדבקים ביום, גם בקרואטיה עם סין נדבקים יומי. גם סלובניה, זאת אומרת, אנחנו כבר ממש רואים איך זה מגיע לאירופה, וזה מה שאומר גם לנו, שנדרשת המון המון זהירות לקראת תחילת עונת החורף, כאשר יהיה מאוד מאוד קשה להתמודד עם השפעות במקביל הקורונה, ולכן גם בפיקוד העורף היום הם אלו שמובילים את המאמצים בניסיון באמת להביא ליכולות מרביות ביותר לזיהוי תחלואה בישראל, ברגע שתגיע כאן גם מגפת השפעת, שהיא מגפה לא קטנה בפני עצמה. כן, לא קטנה בפני עצמה, ובינתיים כולם ממתינים לחיסון, כי נראה שאירופה לא יוצאת מזה בזמן הקרוב. יאיר קראוס. יש בשורות טובות גם. בנשימה אחת, ממודרנה גם, באמת, מסיימים את הניסוי ב-30,000 נדבקים, מאמתים את הניסוי, ובאמת, באמת, זה בשורות שעוד מודדות מה שקורה במודרנה. נכון, נכון. יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. איזה טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחר כך. יהיה כאן שר הבריאות, יולי אדלשטיין. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו עכשיו עם הסקר שמפרסמת הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, לפי מספר העסקים המצויים בחלט באוקטובר, שיעור העובדים המצויים בחלט באוקטובר עומד על 14%, ואנחנו עכשיו איתך פרשננו הכלכלי ארז צדוק. כן. צריך לומר שלעומת 6.5% בלבד מהפעם הקודמת, מהסגר הקודם. נכון, אבל צריך להגיד שהנתונים האלה מעט בעייתיים. את יודעת, אם תקחי למשל את לשכת התעסוקה שמפרסמת לנו את מספר דורשי עבודה, אז מספר דורשי עבודה לפני הסגר, בתום הסגר בעצם היה 980 אלף, היום אנחנו מדברים על 973 אלף. זאת אומרת, 7,000 איש חזרו לעבודה מתום הסגר ועד היום. כן. הרי אנחנו מדברים על כל העסקים שלא מקבלים קהל חזרו לעבודה, כל ילדי הגן, כל מערכת הגיל הרך חזרה לעבודה. זה לא 7,000 עובדים. עכשיו, דיברתי היום עם לשכת התעסוקה, אז הם אומרים, תשמע, זה נכון שמי שיוצא לחל"ת או מפוטר, מודיע מיד, מעדכן אותנו כי הוא רוצה את הכסף. מי שחוזר לעבודה לא מעדכן כל כך מהר. כן. זאת אומרת, רק באמצע חודש הבא אנחנו נדע מה באמת היה החודש, אבל ברור לחלוטין שברגע שכל העסקים שלא מקבלים קהל חוזרים לעבודה, יש ירידה מאוד משמעותית במספר דורשי עבודה, בעיקר באנשים שיצאו לחל"ת והוחזרו מיד כבר ביום ראשון, וכמובן גם קצת מפוטרים שחזרו. בסך הכל אנחנו מדברים על מצב לא רע בתחום הזה, יחסית, כמובן הכל יחסית. עכשיו תראה, אם אנחנו מדברים גם על הפעילות במשק, אז בסך הכל, בסקר של הלמ"ס, 75% מהעסקים העידו שהם ישרדו את ה... סליחה, 75% העידו בסגר הקודם שהם לא ישרדו את הסגר. כן, ועכשיו... 35% כרגע העידו. זאת אומרת, בסך הכל האופטימיות גדלה, אם מסתכלים על כרטיסי אשראי, הפעילות גדלה, בסך הכל יש לנו את האנשים הבודדים שסובלים, מבחינת מקרו, הכלכלה חוזרת לעבוד, וזאת בשורה טובה השבוע לפחות. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. ומצטרף אלינו עכשיו שר הבריאות, יולי אדלשטיין. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז שוב חילופי מעלומות בין משרד הבריאות למשרד החינוך. הגעתם לאיזה שהן הבנות באשר לחזרה ללימודים? אני דווקא לא שמעתי על שום מעלומות. יש דיונים מקצועיים מן הבוקר עד הערב בין אנשי משרד הבריאות לאנשי משרד החינוך. הכל ברוח טובה. כן, אבל עוד לא הגעתם לאיזושהי החלטה. לא, לא, אנחנו באנו עם המתווה שלנו, הדרישות הבריאותיות, אומרים אנשי משרד החינוך, אומר לי גם שר החינוך, אנחנו מבינים את הצרכים הרפואיים,
אבל זה לוקח זמן ולוקח גם תקציב להיערך לדרישות שלכם, ולכן אנחנו בסופו של דבר נצטרך להגיע ביום ראשון לקבינט עם איזשהו מתווה מגובש שמקובל על כולנו. כן, אז באמת אפשר לראות שהסגר עשה את שלו, נתוני התחלואה יורדים בהדרגה, וזה בדיוק השלב שממנו צריכים להיזהר, ההתפרצות שמגיעה אחרי הפתיחה של המשק. איך אתם מתכננים לשלוט בזה הפעם? קודם כל, זה לא רק הסגר עשה את שלו, אלא אזרחי ישראל חייבים לומר עשו את שלהם. הרי אין דרך אחרת להסביר את המספרים, אלא לומר ביושר שהרוב המכריע של אזרחי ישראל, עם כל הכבוד לטוקביקיסטים כאלו או אחרים, או למפגינים כאלו או אחרים, שמרו על הכללים, שמרו על ההנחיות, שמרו על הבריאות שלהם. עכשיו, את צודקת לגמרי, מגיע השלב המסוכן ביותר, שבו אפשר לפספס ולהפסיד את כל ההישגים של הסגר. בינתיים, ההצעות של משרד הבריאות בשתי הישיבות הקבינט האחרונות התקבלו אחת על אחת. הקבינט בראשות ראש הממשלה נהג באחריות וקיבל את ההצעות שלנו. אני עדיין חושב שיהיה מאוד לא פשוט בשלבים הבאים, אבל אתמול התקבלה בישיבת קבינט החלטה מאוד משמעותית, שההקלות הנוספות יעשו רק על פי המדדים של תחלואה ולא על פי תאריך זה או אחר, ושיעברו שבועיים בין שלב לשלב. זה סוג של איזשהו מקדם ביטחון בשבילנו. כן, כשכרגע אני מניחה עדיין יש כל הזמן את המאבק הזה בין משרד הבריאות למשרד האוצר, אנחנו רואים כמעט מיליון מובטלים, מאות אלפים שאיבדו את מקום עבודתם, ובעלי עסקים קטנים שלא יכולים לפתוח את העסקים אם הם מקבלים קהל, אז נסה בכל זאת לתת איזשהו קצה חוט גם לבעלי העסקים הקטנים שצופים בנו עכשיו ומחכים לאיזשהו שביב של מידע בעבורם. קודם כל, אם תימשך, כפי שאמרתי, המגמה של הירידה בתחלואה, אז חלק מהם יוכלו לחזור כבר בשלב הקרוב. אני מדבר למשל על מה שאנחנו קנינו, הטיפולים הלא רפואיים, זה ספרים וקוסמטיקאיות ומסאז'יסטים וכל העסקים האלה, מאמני כושר, כל האנשים האלה כן. יוכלו לחזור כבר בעזרת השם. מה זה אומר השלב הקרוב? אני מקווה מאוד שבשלב הקרוב הוא לא יהיה יותר מוקדם מ-1 בנובמבר. אני מקווה שבאמת עד אז המגמה של הירידה תימשך, שכולנו נשמור על הכללים הבסיסיים כגון מסכות וריחוק ולא נגרום לתחלואה נוספת, ואז ב-1 בנובמבר כבר חלק נוסף מן הדברים יהיה אפשר לשחרר יחד עם הכיתות הנמוכות כפי שאמרנו, ואז להמשיך בזהירות. צריך לומר גם פעם אחת ולתמיד דבר שהוא ברור. מי שכביכול נלחם למען אותם בעלי עסקים, למען פתיחה מהירה, בעצם קובר את כלכלת ישראל וקובר אותם. כן, הדברים האלה ברורים. השבוע בישרת השר אדלשטיין שיגיעו לארץ כ-4 מיליון חיסונים נגד שפעת. איך מתקדם המרוץ הישראלי להשגת חיסון לקורונה? תראי, קודם כל באמת אני שמח מאוד שהצלחנו בתקופה האחרונה להכפיל את מספר החיסונים. אני חייב לומר לך ביושר שאחרי כניסתי למשרד וישבנו ישיבה על מצב החיסון נגד שפעת ותפסתי את הראש אחרי הישיבה כי לא ידעתי מה יהיה. אבל עשינו מאמץ, גירדנו מכל מקום ואנחנו כבר ביותר מ-4 מיליון חיסונים מן השפעת. ולגבי חיסון הקורונה, אנחנו כל הזמן בתנועה, אנחנו כל הזמן עושים כל מה שניתן על מנת, אני קורא לזה לקנות מקום בתור מול חברות מסוימות שמתקדמות בתחום הזה. אני חייב לומר תודה גם לראש הממשלה וגם למלל שעוזרים לי כשר הבריאות כן. בעניין הזה. ואני אופטימי, ברגע שאחת החברות האלה באמת תהיה עם פריצת דרך משמעותית, אז גם אנחנו הישראלים נוכל ליהנות מן החיסון. כן, כולנו כאמור מחכים לזה. אני רוצה גם לשאול אותך, כמי שהיה יושב ראש הכנסת לשעבר, מה חשבת על הסערה אתמול במליאה סביב הדרישה לפתיחת ועדת חקירה בעניין הצוללות, והאם גם אתה היית נוהג כמו יריב לוין ופוסל את ההצבעה? קודם כל, אני לא בן אלה, למרות שאני יודע שבמקצוע שלנו זה מקובל, אבל אני לא בין אלה שנותנים עיצות לאלה שירשו אותם בתפקיד. אני הייתי יושב ראש כנסת, אכן, יותר מ3 כנסות, 7 שנים, קיבלתי לא מעט החלטות קשות,
עכשיו יריב לוין הוא יושב ראש הכנסת וזאת האחריות שלו. לגבי המקרה הספציפי הזה, אני לא חקרתי אותו, לא יודע בדיוק מה קרה שם, אבל היועצת המשפטית לכנסת, שהיא מוכרת לי היטב, היא ותיקה בכנסת, אמרה שהיו סיבות לבטל את ההצבעה, אין לי אלא להסכים איתה בנושא הזה, כי כפי שאמרתי, אני פה לא בעל ידע לשפוט את המקרה הספציפי הזה. כן, כשיאיר לפיד אומר שהוא לא מקבל את חוות הדעת של ממלאת מקום היועמ"ש, ושהוא מבקש חוות דעת חיצונית. תמר זנדברג כבר הודיעה שתפנה לבג"ץ, אתה לא רואה פגיעה ברשות המחוקקת? אז זה פשוט מדהים, אני זוכר גם בתקופתי את הסיפורים האלה ש... כשהיו גורמים שעברו, שאמרו שהיועץ המשפטי לכנסת דאז, עורך דין אייל ינון, נותן איזושהי חוות דעת שלא מתאימה להם, שצריך לבקש חוות דעת חיצונית בניגוד לעמדתו. כן, אז פשוט איזו מהומה הייתה קמה מאותם ספסלים שעכשיו מתרעמים על חוות הדעת של עורך דין סגית אפק. זה פשוט, העניין הזה, בלי למצמץ לשנות את העמדה שלך בהתאם לפוזיציה, זה פשוט מדהים. שר הבריאות, יולי אדלשטיין, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה גם לכם. כן, אולי תגובה שלך, ארז צדוק, על הדברים שאמר בהיבט הכלכלי יולי אדלשטיין. הוא אומר, אנחנו לא רוצים למצוא את עצמנו שוב באותו מצב, שלא תהיה מכת מוות, לא להחזיר את המשק מהר לפעולה, כלומר, לעשות את זה בזהירות, כדי שלא נמצא את עצמנו אולי בסגר נוסף. תראי, זה תמיד המאבק הזה בין הבריאות לכלכלה, אבל יש עסקים, היום היה אצלנו מישהו מתיירות הכפרית, מהצימרים, למה את הצימרים לא פותחים? באים לשם משפחות גרעיניות, יש דברים שאפשר לפתוח, יש דברים שאפשר לעשות בחוכמה, צריך להפסיק להיכנע לקבוצות לחץ, לפתוח את מה שנכון לפתוח, להשאיר סגור את מה שמהווה כרגע סיכון, ברגע שיפעלו נכון לא תהיה שום בעיה, והחיכוך בין מצד אחד הבריאות שרוצים כמובן להוריד את התחלואה ובצדק לבין הכלכלה שרוצים להתפרנס ובצדק, ברגע שיפעלו בשכל, החיכוך הזה ירד משמעותית. כן, באמת סוגיה סבוכה. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך אנחנו נהיה עם מחאת העצמאים בכיכר רבין. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ומתקיימת הפגנת מחאה של בעלי העסקים שממתינים לפתיחה מחודשת של עסקיהם, והם אומרים הערב, המשבר הכלכלי חמור יותר והמשבר הבריאותי. מצטרף אלינו דותן סופר ממובילי מחאת העצמאים. שלום, ערב טוב. ערב מצוין, ערב טוב בעצם מצוין, הוא עדיין לא, אבל אנחנו מקווים שאנחנו נצליח להפוך את המצב שלנו, מצוין. אנחנו מוחים היום בכיכר רבין, אנחנו מוחים על המשבר שהתחיל היום, משבר שהתחיל היום והולך להימשך במשך שנים, ואנחנו מוחים על העובדה שהוא לא מטופל כראוי, לא כלפי העתיד ולא כלפי העבר. מה שקורה כרגע... שיש לך שם רעש בהפגנה, אבל אתם יכולים להבין את משני הזהירות שלוקחת הפעם מהממשלה ביציאה מהסגר הכי כדי לא להגיע לאותו מצב. בהחלט יכולים להבין את המגפה הבריאותית, כולם מבינים. אוקיי, אנחנו פה שומרים 2 מטר, אנחנו שמים מסכות על הפנים, אנחנו מאמינים שצריך לשמור על הזקנים, על הצעירים, על עצמנו, על כולם צריך לשמור, אבל צריך לטפל בעוד מגפה. וזאת המגפה הכלכלית, וזאת מגפה חמורה אפילו יותר, כי הולכת להישאר איתנו לשנים רבות, ואין לה חיסון שפתאום יגיע. זה משהו שצריך לבנות אותו לאורך שנים, ולהתחיל לפני חצי שנה. אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא, אז אפשר להתחיל היום. אפשר להתחיל מחר בבוקר, לכנס ועדה כלכלית. מה המתווה שכן הייתם רוצים לראות? מי כן הייתם רוצים שיפתח כבר ביום ראשון לצורך העניין? קודם כל, לדעתי לפחות 50-60% מהעסקים יכולים להיפתח עכשיו. יכולים להיפתח עכשיו, מכיוון שהם לא מקבלים קהל בכמויות, אין התקהלויות בעסקים האלה, אני לא מבין, חנות בגדים לא יכולה לפתוח, שנכנסים שם 5 אנשים אולי כל היום, אוקיי? זה לא כמות של אנשים, וזה לא התקהלות. יש...
כל הרחובות, המסעדות, את יודעת מה, המסעדות באוויר הפתוח, דיברו הרבה על מסעדות. זה קטע סקסי כביכול במחאה הזאת. אבל זה נכון, זה צודק, זה לפנים. למה אי אפשר לשבת זוג נשוי שיושבים ביחד בבית בשולחן מטבח, לשבת באוויר הפתוח ולהזמין מנת פסטה? זה לא הגיוני. אוקיי. זה הוראות לא הגיוניות, ואנחנו רוצים לשנות את זה. כן, הדברים ברורים. דותן סופר, אנחנו פשוט מתקשים לשמוע אותך בשל כל הרעש. אנחנו נודה לך בשלב הזה. תודה רבה לך. תודה, דותן. תודה רבה לכם. וחברים, מי שעדיין לא הגיע מוזמן. תודה. אנחנו פה בכיכר, ואנחנו נשארים פה בכיכר לעוד הרבה זמן. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לחזור לסוגיית בתי הספר, לעניין מתווה החזרה ללימודים. הנהגת ההורים הארצית קוראת לממשלה להחליט במהירות על מתווה שיחזיר יותר תלמידים לכיתות. הילדים וגם ההורים חוששים אובדן המסגרת המסודרת ומתלוננים על הקושי שבלמידה דרך הזום. מצטרפת אלינו לורן פוריס, נציגת חברת הנהגת ההורים הארצית. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מה אתם מצפים מחברי הקבינט? לא ייתכן שפשוט התרגלו שאנחנו ריבוע בזום. ושהילדים שלנו לומדים מהבית, בעיקר כיתות א' ועד ד', שבעצם גם משביטים את ההורים, חלקם עצמאים, חלקם שכירים, הם לא לומדים, הם לא פוגשים את החברים שלהם. אבל באיזשהו מקום אומר משרד הבריאות, אומר משרד הבריאות, ובצדק יש לומר, אנחנו רוצים לראות קודם מה קורה בגנים, אם יש שם הדבקה, מה קורה שם, מהבחינה הזאת. מאז החזרה מהגנים כבר עבר שבוע, משהו כזה. עכשיו, אם הייתי בטוחה שתוך שבוע, בעצם, כיתות א' עד ד' יחזרו ללימודים, היינו הרבה יותר שקטים. אבל מה שקורה, שכמו שאנחנו רואים, גם קבינט הקורונה, לכל שר יש את הפרשנות שלו, יש את שר הבריאות, יש את שר האוצר, יש את שר החינוך. כן. ובסופו של דבר, גם התחושה היא ששר החינוך באמת נלחם. אבל אנחנו לא מספיק חשובים כנראה. אין לכם את החשש הזה, לנו באמת, שכולם מדברים עליו כשאומרים שהילדים למעשה הם אסיפטומטיים, הם לא, הם מדבקים, אבל לא רואים שהם חולים, ואז פוגשים את הסבא והסבתא ואת ההורים. החיים ממש נמשכים, כי הילדים האלה חלקם הגדול, ההורים שלהם גם עובדים חיוניים. הם ממשיכים ללכת לעבודה, ומה שקורה, שמוצאים כל מיני פתרונות שהם לפעמים פרטאץ'. זאת אומרת, אין פתרון מסודר לילדים, זה לא רק הלמידה. זה גם בסופו של הדבר, ההורים נדרשים ללכת לעבודה, ולא כל הילדים מרוכזים בזום. עכשיו, אני חושבת שבסופו של דבר, הקורונה הכלכלית, הקורונה החברתית, לילדים קשה מאוד מאוד. אבל אני דווקא שאלתי אותך משהו אחר, כי ראינו אחרי הסגר הראשון את ממדי התחלואה המאוד גדולים, מאות בתי ספר שנסגרו בשל ההדבקה ההמונית הזו. אתם לא חוששים שנמצא את עצמנו שוב באותה נקודה? אנחנו חוששים, אבל יחד עם החשש, אנחנו חושבים שהילדים הצעירים צריכים לחזור, ואנחנו חושבים שאי אפשר כל פעם מחדש להשבית את בתי הספר ולא להחזיר אותם. אנחנו בטוחים שהילדים הצעירים חייבים לחזור. עכשיו, אני אגיד לך עוד משהו. הבעיה היא שבסופו של דבר, עד שאנחנו לא מגיעים לבעיה משמעותית, אין אסטרטגיה ברורה. ומה שהכי מפריע לנו, שאין אסטרטגיה ברורה. כי כשאנחנו מסתכלים על שאר המחזורים, וכשאנחנו לוקחים אפילו את התלמידים בוגרים, אנחנו לוקחים את י' א' י' ב', בינואר יש כבר מועדי חורף, ומועדי החורף האלה מאוד משמעותיים, כי חלק מהילדים מתגייסים. אנחנו חייבים לאפשר כמה שיותר הזדמנויות לתלמידים גם להיבחן וגם לחתוך בחומר הלימודי, גם לצמצם באופן ריאלי, כך שנוכל לאפשר למרבית הילדים לסיים בית ספר בכבוד. הנושא הזה סבוך, אין ספק, לורן פוריס, תודה רבה לך שהגעת אלינו. אנחנו ממש מצפים גם מראש הממשלה, שר בריאות ושר החינוך, לעשות את מרב המאמצים ולשים אותנו בסדר עדיפות גבוה. תודה רבה, תודה. בשמחה. שר הביטחון בני גנץ אמרי הלילה לוושינגטון לפגישה עם שר ההגנה האמריקני. הנה דברים שאמר לפני שעה קלה. Now that we are entering an era of good and positive normalization processes in the Middle East, which actually can face aggressive Iran over all the region, this ability to cooperate and continue cooperation, I would say, is so very important. So I'm looking forward to host you in Israel, and I want to thank you, the administration, and everyone else for enabling this very, very important peace, and the future is even brighter. כן, רוצים לעבור עכשיו אליך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. אתה עם הפרטים החדשים על מטרת הדיונים האלו. שלום ליטל וערב טוב. בהחלט דברים היסטוריים, דברים שמדינת ישראל חלמה עליהם הרבה מאוד שנים, והיא חלה עליהם. והנה זה קורה הערב הזה, ברית אסטרטגית בין ארצות הברית לבין ישראל. שלושה שבועות לפני הבחירות בארצות הברית, בהחלט דבר משמעותי לישראל. מה זה אומר בפועל?
לשמר את עליונותה גם האווירית של מדינת ישראל וגם את יכולותיה הטכנולוגיות. אם רק בתקופה האחרונה ביקשו אנשי איחוד האמירויות את מטוס ה-F-35, ישראל ישר אמרה זה יש להם, אז מה היתרון שלנו שגם לנו יש וגם להם יש? אותו דבר יקרה עם בחרן, אותו דבר אמור ויכול להיות גם עם סעודיה. ישראל בערב הזה מקבלת את כל היכולות הטכנולוגיות, מקבלת אישורים לחימושים מדויקים, מקבלת אמצעים חדשים, יכול להיות שגם נקבל בעתיד הלא רחוק את מטוס ה-V-22, אבל בראש ובראשונה, מעל הכל, המטריה הגדולה, שגם אם מתחלף חלילה הממשל בארצות הברית, מבחינת מדינת ישראל, אזי המציאות תהיה לנו טובה, שכן הברית הזאת היא ברית שנחתמה בין שרי ביטחון, היא ברית שקשורה בין שתי ממשלות, בין שני ממשלים, כן. ולכן החשיבות הגדולה שלה בהחלט ברית אסטרטגית מאוד חשובה בין ארצות הברית לבין ישראל. כדוגמה, במלחמה עם איראן, וזאת הנקודה המרכזית, ברגע שאנחנו מדברים על עימות עם איראן, ברגע שמדברים על מלחמה עם איראן, ברגע שצריכות להיות טכנולוגיות מסוימות ומיוחדות שישנם היום רק בידי אמריקנים והם יועברו לישראל, בהחלט הצלחה גדולה מאוד לממשלת ישראל, למדינת ישראל ולכל העוסקים בצורכי הביטחון שלה. כן, קובי, עניין נוסף איתך, 20 חיילים יחקרו במסגרת פרשת הדלפת החקירה האפידמיולוגית של השרה גילה גמליאל. כן, במעבר חד, כמו שאומרים, נחזור לצערות שלנו, לקוביד-19, לקורונה. אז היום אני משוחח עם אלוף פיקוד העורף ומפקד המשלט של פיקוד העורף, תת-אלוף ניסן דודי, ובראש ובראשונה, השאלה שלי הראשונה הייתה אליו, כיצד ייתכן דבר שחיילים ידליפו ויחשפו לחומרים שהיה אסור להם לחשף עליהם, כי כל הנושא של התשאולים של החקירות אמור להיות מאוד אישי. אומר לי אלוף פיקוד העורף, אלוף אורי גורדין, בהחלט מטרידה אותי העובדה הזאת שחיילים נכנסו לחומרים לא להם, הם מיד הוצאו, הוסרה מהם כל האפשרות להגיע, וכשאני שואל אותו, לא מטריד אותך העובדה שהם הדליפו, הדברים הללו ייבדקו בכלל. כאשר אתה לומד היום את כל הדברים שפיקוד העורף ליטל, אתה מבין עד כמה עם ישראל משקר. זאת המילה שמשתמש בה תת-אלוף דודי, 50% מהאזרחים שנשאלו איכן הם היו, האם הם היו בקרבת חולים מאומתים, פשוט משקרים. אינני זוכר, לא הייתי בכלל במקום הזה, הייתי בעיר אחרת, ישנתי באותה שעה, ואתה רואה את הדברים, אתה שומע את הדברים, מקבל את כל התמונות ואת כל היכולות. אז מה שהולך לעשות עכשיו פיקוד העורף והמערך הגדול, להוסיף עוד אלפי חוקרים, נגיע למצב של 2,800 חוקרים בתקופה הקרובה, לא בעוד חצי שנה, ממש בשבועיים הקרובים, הם יערכו בדיקות של 4,000 איש ליום, אותם אנשים שימצאו מאומתים או חשד להם, מיד מערכת בדיקות של 100,000 בדיקות תגיע אליהם, כולל עד הבית של האנשים, כדי שהם לא יצטרכו לעמוד בדרייבינים למיניהם ולהדביק אחרים, ובנוסף לכל נגיע למצב של חקירה כדי לקטוע את שרשרת ההדבקה. זאת המשימה המרכזית, בשבועיים הקרובים זה אמור להיכנס. בדיוק זו, זו הייתה למעשה האמירה של שר הביטחון הקודם, נפתלי בנט, עוד לפני חצי שנה. ברגע שתגיעו ל-100,000 בדיקות, ברגע שתעשו כמה שיותר חקירות, אז תקטעו את שרשרת ההדבקה, הנה זה קורה בפועל, וטוב שכך. אולי מאוחר, אבל מוטב שגם כך. קובי פינקלר, תודה רבה לך, תודה. עכשיו אנחנו עם פנייה רשמית ששלחו אזרחים מודאגים מישראל, יושב ראש ועדת הסנאט לעניינים משפטיים בארצות הברית, בבקשה למנוע מפייסבוק להתערב בסוגיות פוליטיות פנים מדינתיות כאן בישראל. מצטרף אלינו מיכאל אוביבקוב, יושב ראש פורום ישראל 2030. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא תסביר לנו מיכאל במה מדובר. אנחנו מגישים הלילה עצומה שהכנו בפורום ישראל 2030, פורום שאני הקמתי ואנחנו מובילים אותו כבר, מאבק למען הדמוקרטיה בישראל ולמען החזון הציוני. אנחנו מגישים עצומה שהכנו אתמול ותוך כמה שעות חתמו עליה מאות אזרחים. עצומה שקוראת לוועדת החוקה שמתחילה מחר לחקור את ההתערבות של פייסבוק בפוליטיקה בארצות הברית, הסקנדל סביב פרסומים של ניו יורק פוסט. אנחנו אומרים שפייסבוק מתערבת במה שנעשה בישראל, מתערבת התערבות גסה בפוליטיקה הישראלית, כשהיא חוסמת אתרים ובלוגרים ישראלים עם אוריינטציה ימנית, כן. שמביעים דעות לאומיות, חוסמת אותם על שמאל ועל ימין. אני בעצמי מנהל כמה קבוצות שחלקם נחסמו. אני מדבר על חברים שלי בלוגרים שחסומים כבר כמה שנים, וכמה חודשים האחרונים הם יוצאים מבין, הם מיד מכניסים אותם עוד פעם,
בטענות הזויות, אני מדבר על אנשים שפתאום מקבלים הודעה שהם חסומים בגלל איזשהו קומנט שהם כתבו לפני שנה. אנחנו רואים את זה ממש קורה מדי שבוע, אנשים נכון. שנחסמים בגלל סטטוס כזה או אחר. נכון, ואנחנו מדברים על סתימת פיות מכוונת שפייסבוק מנהלת פה בארץ, וזה קורה, זה מצטרף. ולמה בעצם להגיע עד לסנאט האמריקני? כלומר, כאן פייסבוק ישראל או ממשלת ישראל לא נותנת מענה בעניינים הללו? מדובר פה במדיניות מכוונת של פייסבוק שקורית גם בארץ וגם במקומות אחרים, וזה קורה כי אנחנו יודעים את את הדעות של צוקרברג, בעלים של פייסבוק. הוא לא מסתיר, את הדעות שלו שהוא תומך בדמוקרטים, הוא תומך בשמאל, וברור שזה מחלחל גם לכאן. ומכיוון שפייסבוק חטף אגב ביקורת גם מהנשיא טראמפ על הקו הזה. אנחנו מדברים על הפרה בוטה של ה-First Amendment, של התיקון הראשון לחוקת ארצות הברית, שמדברת על חופש הביטוי ועל חופש העיתונות. אנחנו רואים איך זה נרמס כאן בארץ, אנחנו רואים מה קורה פה ברחובות. בדיוק בשידור הקודם ראינו את ההפרעות עוד פעם שהיו בשידור של, ריקלין. אני חוזר מכאן, אני בא לכאן מהפגנה שאנחנו מנהלים בצומת בצפון תל אביב. אנחנו מול אנרכיסטים עם הדגלים השחורים שמנסים להשתלט על המרחב הפיזי, ופייסבוק חוסמת אותנו במרחב הווירטואלי. וואו. זה פשוט משהו שאנחנו לא רוצים לראות כאן. אני הייתי לפני 40 שנה מסורב עלייה בברית המועצות, אני חוויתי את סתימת הפיות שם, ולצערי אנחנו בדרך לכאן, כאן בארץ, אנחנו צריכים להתגייס ולצאת נגד זה, ולהגיד בצורה הכי ברורה, זה לא יקרה. ולכן אנחנו מגישים את העצומה ונמשיך להוביל את המאבק כאן. כן, וחשוב להילחם למען חופש הביטוי. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. מיכאל לוביבקוב, תודה רבה לך. תודה רבה, ביי טוב. עכשיו אנחנו עם מיזם ראשון מסוגו של המשרד לנושאים אסטרטגיים, גיוס בנות שירות מהחברה הדרוזית, כך שיפעילו מרכזים דיגיטליים למען ישראל בערבית. מרכז הדיגיטל הראשון נפתח היום בג'וליס, ומצטרף אלינו עידו דניאל מהמשרד לעניינים אסטרטגיים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אתה יכול אולי גם להגיב למיכאל כאן, למה שהוא אמר על מה שפייסבוק עושה, אתם שם במשרד לעניינים אסטרטגיים. האמת, אני מכיר טענות כאלה. זה באמת, אנחנו בשיח עם פייסבוק, אני יודע שהם מנסים להשתפר כל הזמן מבחינת המערכות שלהם. נהיה עוד יותר גרוע כל הזמן. כן, זה רק, אבל אני מניחה שאתם מטפלים בזה גם שם, אבל בוא ספר לי קצת עידו על היוזמה החדשה המקסימה הזו. אז המיזם שלנו קשור קשר הדוק בעצם בכלל במאבק בשיח שנאה ברשתות החברתיות. זה מיזם של המשרד לנושאים אסטרטגיים, והיום למעשה נחנך על ידי השרה לנושאים אסטרטגיים, אורית פרקש הכהן, יחד עם עיריית ג'וליס והרשות לשירות לאומי אזרחי. בג'וליס עם בנות שירות מהעדה הדרוזית שיסייעו למאבק בשיח השנאה נגד ישראל ברשת. מה זה אומר מאבק השנאה נגד ישראל? זה אומר שהן עונות לאנשים בפייסבוק, נכנסות לקבוצות אלימות. תסביר לצופים שלנו מה זה אומר. האמת שיש לנו אתגר, במיוחד גם בשפה הערבית. המשרד רק לפני מספר ימים פרסם דוח שהוא די מצער, אגב, אבל הוא גם מדבר על האתגר הענק שיש לנו ברשתות החברתיות, בנושא של הסכמי השלום, שכולנו כישראלים נורא שמחנו להסכמי השלום עם בחריין ועם איחוד האמירויות. כן. ומצאנו שלמעלה מ-90% מהשיח בערבית היה שלילי. זה באמת מלמד על האתגר הגדול שיש ברשתות החברתיות, ובנות שירות מהעדה הדרוזית יבואו ויעשו מאבק בשיח שנאה, יפעילו, הם משפיעות דיגיטל, כך נקרא המיזם, בכפר בג'וליס, ויפעלו למען ישראל ברשתות החברתיות. יש לנו בנות מהעדה הדרוזית שמספרו את הסיפור של ישראל באופן חיובי, וגם נאבקות בשיח השנאה. אני רוצה להדגיש שחלק מהעניין הזה הוא נושא שהמשרד לקח על עצמו, והשרה אורית פרקש הכהן, כשנכנסה לתפקידה, סימנה בעצם למשרד את המאבק בשיח השנאה ברשת, ולרתום את הרשתות החברתיות כנגד השיח הזה. זה חלק מהמיזם הזה, ואנחנו... האמת היא שזה מקסים. אני חייבת להגיד לך שהחלום שלי, אחרי חודשים רבים של שירות בפיקוד העורף במילואים, זה לראות בנות שירות מהמגזר הערבי, נכנסות לרשויות הערביות, משרתות שם, מתקבלות באהדה. זה ככה פנטזיה שלי, מה שנקרא. אנחנו כחברה ישראלית, אני חושב, תמיד יודעים שהתרומה של העדה הדרוזית לחברה הישראלית אולי מתמצאת רק בצבא. פה יש לנו בשורה אחרת. כן. בשורה אזרחית של בנות שירות
שבאות וגם התמקצעו בתחום של ניטור ברשת. אמרתי שאני רוצה לראות את ראשי הערים הערבים נותנים לבנות שירות דווקא מהמגזר הערבי להיכנס למקומות האלה. זה רק פיילוט, סנונית ראשונה בצפון, ויש עוד רשויות שרוצות להצטרף, רק ההתחלה. מקסים, מקסים. עידו דניאל, תודה רבה לך. תודה לכם. עכשיו אנחנו למרוץ בבחירות לארצות הברית. שיעור ההשתתפות ההיסטורי בהצבעה המוקדמת בבחירות האלה ממשיך לשבור שיאים. יותר מ-44 מיליון אמריקנים כבר הצביעו דרך הדואר או בקלפיות שנפתחו מוקדם, כשעוד 12 ימים נותרו עד ליום הבחירות הרשמי, השלושה בנובמבר. מצטרפת אלינו טל היינריך, כתבתנו מארצות הברית. ערב טוב ליטל. כן, אז אפשר להניח שהנתון הזה מרמז שבחירות 2020 הסתיימו עם שיעור הצבעה גבוה? אכן, כאן מדברים על זה שבקצב הזה ייתכן שאחוז ההצבעה בבחירות 2000 יהיה הגבוה ביותר ב-100 שנה, אבל כמובן שזו רק השערה, מאוד מוקדם לומר בוודאות. מה שמדהים זה שאנחנו בשלב ההצבעה המוקדמת, יש מחוזות מסוימים שאת רואה בטקסס למשל, שבהם יש עוד 9 ימים להצביע לפני יום הבחירות עצמו, וכבר עכשיו הם כמעט הגיעו לכמות המצביעים שהצביעו בשנת 2016. זה באמת מדהים. ברמה הלאומית הגיעו למשהו כמו 30% מכמות המצביעים שהצביעו בבחירות הקודמות. אבל ובשבון, לאור הקורונה והקמפיינים שמעודדים הצבעה מוקדמת והצבעה מרחוק, הצפי הוא ליותר מצביעים שיצביעו מוקדם מאשר ביום הבחירות עצמו. כן. כמובן שהדמוקרטים רואים את זה כסימן טוב עבורם, ומאמינים שאחוז הצבעה גבוה ישרת את ג'ו ביידן בדרך לניצחון, ושקהלים שאולי נמנעו מלהצביע בבחירות הקודמות יבואו עכשיו לקלפי כדי להצביע נגד טראמפ. מצד שני, אנחנו רואים את המגמה בסקרים שונים שהיא מצטמצמת כשאנחנו מסתכלים על מדינות מפתח. כן. ביידן מוביל, אבל טראמפ מתעקש שהסקרים מעוותים. כשבאמת ממש היום לפנות בוקר אנחנו נראה את האימות הגדול האחרון בין טראמפ לביידן שם בארצות הברית, שמתקיים עם מחיצות, כיבוי מיקרופונים כשהמועמד השני לא מדבר. איך מתכוננים לקראת הדבר הזה המתמודדים? בוא נתחיל איך מתכוננים בציבור האמריקאי. אם את זוכרת, אנשים פה עדיין בטראומה מחוויה של הדיבייט הראשון, זה היה משהו כמו מופע. כן. מתכוננים עם כוס יין, כוס בירה, נושמים עמוק, אבל מבחינת המועמדים עצמם, את יודעת, טראמפ כמובן לא מרוצה מהשתקת המיקרופונים, זה דבר שהתבצע בשתי הדקות הראשונות של כל נושא שידונו בו, יהיה מעניין לראות אם הוא לא ינסה להתפרץ במהלכן, למרות שהמיקרופון מושתק, ולפי מה שאנחנו מבינים, הוא לא התכונן לדיבייט באופן מיוחד, כי טראמפ, כמו ש... בניגוד למה שבוא נגיד מועמדים בדרך כלל עושים, שזה לוקחים מישהו שידמה את היריב ועושים עליו חזרות באימונים, טראמפ אומר שההכנה שלו היא הצהרות הוא מקיים. נראה לי שטראמפ בעיקר בונה על זה שביידן יפשל בשלב שהוא מדבר. בדיוק. תראי, כי אנחנו לא ראינו את ביידן מופיע בציבור מתחילת השבוע ממש, הוא מתכונן היטב לדיבייט הזה, ומתכונן גם לרגע הקריטי שבו הנשיא טראמפ כאמור ינסה להציץ במהלך הדיבייט את פרשיית המיילים של הבן שלו, אז יהיה מעניין לראות איך ביידן ינסה להתגונן, האם הוא הולך לקרוא לכל הפרשה קמפיין דיסאינפורמציה של רוסיה, כמו שראינו שחלק מהדמוקרטים טוענים, למרות שראש המודיעין אמר פה חד משמעית, זה לא עניין של רוסיה, האם הוא ינסה לפנות אל הרגש וידבר על הסיפור המשפחתי הטרגי שלו, או שהוא יגיד את מה שהוא אמר בעבר, שכביכול לא היה לו קשר לעסקים של הבן שלו, אבל וזה לא התמונה שעולה מהמיילים שנחשפו. אבל כמו שאת אומרת, איטל, קחו בחשבון שרוב המציעים באמריקה, סביר להניח, כבר החליטו למי הם מציעים, כלומר, בדיבייט הכי חשוב לטראמפ ולביידן זה לא לבצע מידע אחת גדולה שתייצר מומנטום שלילי לקמפיין שלהם. כן, אז למביני עניין, כוונו שעונים וצפו באימות הזה היום לפנות בוקר. טל היינריך מניו יורק, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם המיזמים שמקדמים שיתופי פעולה בין ישראלים ופלסטינים ביהודה ושומרון. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. לקצת נקודות של אור בסכסוך הישראלי-פלסטיני. הפורום הישראלי-פלסטיני לכלכלה התכנס בפעם השנייה, ומטרתו בעצם לקדם מיזמים ישראלים-פלסטינים ביהודה ושומרון. ואני רוצה לומר שלום לשני האורחים שמצטרפים אליי עכשיו, אבי צימרמן, יושב ראש לשכת המסחר ביהודה ושומרון, ונתן שחר, תושב אלון מורה, בעלים של חברת ייעוץ בתחום החשמל. שלום, ערב טוב לשניכם. שלום, שלום. ערב טוב. אז נתחיל אולי איתך, אבי, ספר לי קצת על הפורום הזה. לפני 3 שנים הקמנו את לשכת המסחר והתעשייה יהודה ושומרון, קבוצה גם של בעלי עסקים ישראלים וגם בעלי עסקים פלסטינים, מתוך הבנה שכלכלה צומחת אזורית היא כלכלה שמשלבת את שתי האוכלוסיות יחד, חשיבה כלכלית לא חשיבה פוליטית. לפני כשנה וחצי ראינו לנכון כבר להקים את הכנס הראשון,
Israeli-Palestinian Economic Forum, הפורום הכלכלי המשותף, ומתוך הדבר הזה צמח גם קבוצה של משקיעים שרצתה גם לעשות איתנו עבודה יחד, כי הם התחילו להאמין... כדי להשקיע בעצם במיזמים שתורמים לשלום. אנחנו מסויגים מבחינת המילה שלום, כי יש איזה... דו-קיום, בוא נגיד דו-קיום ביהודה ושומרון. עבודה משותפת. כמו באזור התעשייה ברקן, שם אנחנו רואים שיתוף פעולה מדהים. נכון מאוד, נכון. הפריה הדדית. כן, אז באמת ספר לי נתן איך זה עובד לך, זה עובד השיתופי הפעולה האלה? כן, בעצם, תשמע, זה לא פשוט, כי מצד רשות הפלסטינאים הם כאילו לא רוצים בדרך כלל שותפים לפעמים, אבל בזכות אבי זימרמן הייתי יכול כאילו להכיר יזם בנבלוס, שכם, אדל ג'ודאלה, מיזם שיש לו חברה של software development, ובעצם התקשרתי לו ואמרתי לו, תשמע, יש לי את הצרכים כאלה, ומזה פתחנו את החברות, זה המצחיק, שגם הוא ואני הגענו כאילו 5-10 דקות חליכה אחד מהשני. וואו. אז כאילו אנחנו חיים באמת שכנים, והוא עושה עבודה מאוד מאוד מקצועי, אנגלית ברמה מאוד גבוהה, וזה טוב לי כי אני עולה מארצות הברית. מדהים. אז מבחינת ביזנס זה טוב. שלא כולם, נכון? לא כל הפלסטינים שמחים לשתף פעולה בעצם עם ישראלים. תשמע, הוא היה מאוד רגוע איתי, כי מראש אמרתי לו, א', כל דבר שאנחנו צריכים, אתה צריך לבקש אישור מרשות הפלסטינאים, כי אני יודע שלא אכפת מדינת ישראל שום אופן לעזור אותך אם יש בעיה. ב', כאילו, אתה מכיר, אני מתנחר בעולם מורה, אני לא רוצה לעשות לך בעיות, אתה יודע שאנחנו כאילו הכי קיצוני שיש, וכאילו, הדת שלך, הדת שלי... אז מה קורה, לא מדברים על פוליטיקה? מדברים על פוליטיקה, מכבדים את אחד אישית בעצם. אני אמר, הארץ כולו שלי, הוא אומר, הארץ כולו שלי, כולם שמחים, בוא נעשה ביזנס. כאילו, כשכולם רגוע עם הזהות שלם, זה קל מאוד לכבד את השני. כן, כשיש משהו נורא יפה, נכון? כששמים את הכלכלה מעל הסכסוך. כלומר, יש דברים חשובים יותר. נכון, הכלכלה זה היום-יום שלנו. אנחנו לא חיים ביום-יום את הסכסוך. זה, התקשורת אישה. מהדהדת את זה, כן. בתוך החיים היום-יומיים הם חיים... משותפים ברמה כזו או אחרת, אבל בפועל, מה שנתן עשה פה, זו פריצת דרך, קודם כל עסקית, אבל אותה תחרות שניהלנו במסגרת האירוע, הייתה תחרות של מיזמים עסקיים שראויים להשקעה. ושמנו מיליון שקל על השולחן, והיו כ-20 חברות ומיזמים שהתמודדו, ועשינו סינון לאורך תקופה של החודשים האחרונים, ובסוף הגענו לשתי חברות שכל אחד מהם זכה בחצי מיליון שקל מתוך המיליון שקל, וזה רק ספתח. זה איזשהו תהליך שגייסנו משקיעים מחול. 50 משקיעים ישבו על התוכנית יחד עם נתן ועם עוד מיזם נוסף. שחבל באמת שכל אותם משקיעים אירופים שמשקיעים מיליונים בכל מיני עמותות, שמאל עמותות, שרק מקבעים את הסכסוך, לא משקיעות במיזמים מקסימים כאלה. אני מאמין שהדברים יתפתחו בהמשך. זה נכון שיש הרבה... זיהויים פוליטיים סביב הנושאים האלה, ואנשים הולכים או לשמאל או לימין, אנחנו מעדיפים שפשוט ידברו כלכלה. כן, שידברו כלכלה, והתנאים בעצם להשתתף בפורום הזה הוא לקיים איזשהו עסק משותף בתחומי יהודה ושומרון, להעסיק פלסטינים, איך זה עובד? אז זה מעבר להעסקה המשולבת, זה באמת חשיבה עסקית משולבת ברמה האסטרטגית של בית העסק, של המודל העסקי, להשתתף באותה תחרות שנתן השתתף, אז תנאי סף. זה שיתוף פעולה אסטרטגי במודל העסקי. אחר כך זה כבר תנאים עסקיים לזכות בהשקעה, אבל בכלל כל הפורום עסק לא רק במיזמים משותפים, אלא גם מאיץ עסקים משותף שיצא לדרך בתחילת השנה הקרובה, וגם מרכז יזמות חדש. כן, מדהים, מדהים. אז נתן, מכאן אולי השלב הבא הוא להגיע לעולם, לייצא את המוצרים שלכם לעולם? זה כאילו מה שאנחנו עושים, כן. זה מוצר של אנרגיה, כאילו, energy storage, כאילו לעגול אנרגיה ממקורות אנרגיה מתחדשת. וזה מוצר שאפשר למכור בכל המקומות בעולם. אז זה מאוד סקיילבל, ואנחנו כאילו מסתכלים כאילו לעתיד, כאילו. אני לא רוצה לקלקל לנתן, אבל באמת יש עניין רב מאוד. אנחנו נתנו לו במה גם בפורום בשנה שעברה, ועכשיו הוא הרבה יותר בשל, ויש פה איזושהי קרש קפיצה, ויש פה ככל נראה דברים מאוד גדולים על הפרק. נכון, כאילו לנו יש כאילו המון מון הסכמים, המון לקוחות ש... מדהים, ועכשיו גם בכלל נפתח השוק, בחריין, איחוד האמירויות. נאחל לשניכם המון הצלחה, אבי צימרמן, נתן שחר, תודה רבה לכם שהגעתם אלינו. תודה רבה. וישר כוח על הפרויקט המקסים הזה. תודה רבה. תודה.
לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. בסוף השבוע יהיה חם ויבש, ובפנים הארץ אפילו שרבי. במוצאי שבת, ובעיקר ביום ראשון, ייתכן גשם מקומי חזק, מלווה ברעמים וברקים, וקיימת סכנה לשיטפונות פתע בנחלים. עם זאת, עדיין יהיה חם יחסית. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו הפטריוטים, ובראשון, בשמונה, יהיו כאן בועז גולן ואראל סגל בתוכנית חדשה. אני אעבור לשעה חדשה, נתראה בשבוע הבא, סוף שבוע נעים ושבת שלום.